בסדר. איפה אתה תדבי? רגע. ככה הוא נוסעים ככה? רק לי את כל הכתף. רגע, תירגע. ככה נוסעים ישר בכביש! ככה נוסעים ישר! לא ראיתי, זה פעם ראשונה שאני נוסע פה. ואתה בא מרחוב תזזי וזאת הדרך הראשית. אני לא ראיתי, עכשיו אכלנו פיצה, אין לי מושג. חטפתי מכה בפרצוף ובכתף. זה הקנטו. רק לי את האוטו, אני לא מאמינה. רק לי את האוטו. חבי את האוטו. חבי את האוטו. חטפתי מכה, גם בפרצוף. רגע, אני בלי הטלפון, שנייה, אני לא מוצא כלום. גם בסדר אבל? אני חטפתי מכה. אני אזמין משהו? רק תסביר לי 40 בגזייה כזאת ברחוב כזה צדדי. לאן? נוסעים כאן מהר? להחליף ללמה... אני לא יודע, גברת, זה פעם ראשונה שנסעתי אז פה. לא נוסעים מהר. דווקא בגלל שזו פעם ראשונה נסעים בזהירות. מיקי, עשיתי תאונה, אתה יכול לבוא רגע? שם עם מקרס, אני לא יודע איפה אני בכלל, לא יודע, אני יש אותי, לא יודע. מה קשור? אבל אתה מגיע לצומת פה. איזה רחוב זה? כביש. לא יודע, נכנסנו, אני לא יודע איפה אני רימון. בכלל. שם הלך האוטו שלי ושלה שלך לא, שלי כן. שלך כלום. אתה משווה? אני לא יודע, אני פעם ראשונה עובר פה, אני לא יודע. הלכתי לפי הווייז, אני לא יודע. טוב, אני לא יודע, אני נסעתי ישר, והם באו, אני לא יודע. כדי לסבר עניינים. תזמיני. אנחנו פנינו פה מהרחוב הראשי. לדרך הראשית פה. והבחור בא מהאין כניסה. יש פה אין כניסה. הוא יצא מהאין כניסה ונכנס בנו. חבר, אתה בכלל נסעת באין כניסה. אמרתי לך, אני פה פעם ראשונה, אין לי מושג, שישרף האוטו, מה אכפת לי? סתכל, יש את השלט, אין כניסה, באת מהכיוון ההוא. זה חד סטרי. איך אתם בכנסת? אנחנו באנו מפה. אז למה אתם סתם מסובב כאלה? כי הוא בא מפה במהירות, כאילו, לא ראיתי אותו בכלל מגיע, זה אין כניסה. אז למה זה לא התנגשתי ככה? הוא העיף אותי. הוא סובב לי את האוטו. הוא בא במהירות, אני לא יודע לאן הוא נוסע. נסעת מהר, טיל. תראה איך סובבת אותי, בוא. יבוא בוחן תנועה. יבוא בוחן תנועה ו... למה אתה במהירות? מי אמר? אני חטפתי מכה בפרצוף ובכתף שלי. בסדר, אמבולנס יגיע, הכל יגיע.